אז הציץ אליעזר טוען, זה לא, מה זה לא לפחד? טבעי שבן אדם מפחד, אבל שזה לא ימנע ממנו לסכן את עצמו. כלומר, אתה יכול בפנים באופן טבעי לפחד, אתה לא עובר עליו דאורייתא. מתי אתה עובר עליו דאורייתא? כשהפחד משתק אותך, כשהפחד גורם לך לשמור על החיים שלך יותר מהחיים של החברים שלך. זה כבר לאו דאורייתא, כי הוא אומר ככה אי אפשר לעשות מלחמה, אם כל אחד עושה את החשבונות של החיים שלו, בגלל שהוא מפחד אי אפשר לעשות מלחמה. אז זו תשובה ראשונה שהוא אומר. טוב, אז מה שלומך הרב צביקה? בסדר, משתדל להתחזק בימים אלה. עכשיו באמת לא פשוט, אנחנו ממש עדים לאירוע היסטורי, לא פשוט, נקווה שנצא כולנו מחוזקים מזה. לגמרי, מצב באמת לא פשוט. אני חושב שאני אני עדיין צעיר, בן 23-4, אני לא יודע, גם שאלתי אנשים מבוגרים ממני אם היה סיטואציה כזאת, והרבה אנשים אומרים לי שמקום המדינה הם מרגישים לא היה אירוע כזה, למרות שהיו אירועים מאוד גדולים, מאוד, אם זה מלחמת יום כיפור, 50 שנה אנחנו מציינים דרך אגב, אבל אירוע כזה שהוא מאוד מפתיע, שוב פעם ההפתעה, גורם ההפתעה זה בשמחת תורה, אני מאמין שזה לא סתם בשמחת תורה, והצורה שבה הכל קורה היא מאוד, היא קשה, היא כואבת, אבל אנחנו פה באמת בשנייה בשביל דווקא להפוך את הקערה, כאילו מאוד קל, תגידי מה הרב חושב, מאוד קל באמת ליפול, אני מרגיש עליי וכל הסביבה שלי מאוד קל ליפול לכאב ולכעס ולעצב, ולתת לזה להשתלט עלינו, וכאילו להיות כל היום תחת הסרטונים, ותחת החדשות, ולהיות כאילו, לזרוק את כל היום יום שלנו, את הסדר שלנו, ומה שנקרא להיכנס למצב קטסטרופה, ויותר קשה דווקא לצאת לפעולה, וזה מה שהיום גם אנחנו נדבר, ורציתי לדעת, דבר ראשון, מה הרב חושב? אנחנו מקודם דיברנו על ההלכות של הרמב"ם לפני שההקלטה התחילה, וראינו עד כמה רלוונטי הלכות הרמב"ם גם להיום. אז אני אשמח שהרב ככה יוכל קודם כל להתחיל ולהגיד איזה משהו מתוך הלכות הרמב"ם, שיכול באמת לעזור כן, לנו אז לעכשיו. בוא קצת באמת נרחיב את זה, שבעיקרון יש לנו פסוקים, כן, פסוקים מפורסמים, שמופיעים בפרשת שופטים בספר דברים, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך. והרמב"ם, צריך לדעת, זה הזדמנות, יש לנו תרי"ג מצוות. הרמב"ם בספר המצוות, דיברנו על זה כמה פעמים, של הרמב"ם מספר של כל התרי"ג מצוות. הרמב"ם מונה את זה בתור מצוות לא תעשה. כן, מצווה נ"ח במצוות לא תעשה. הרמב"ם כותב, הזהירנו מלירה מן הכופרים בעת המלחמה, שלא נברח מפניהם, אבל חובה עלינו להתגבר ולעמוד ולהתחזק כנגד העם האחר. וכל מי שייסוג אחור ויברח, עבר הלא תעשה. כלומר, לפי הרמב"ם זה לאו דאורייתא, זה ממש אחד מתרי"ג מצוות, כמו שאסור לאכול חזיר, אסור, עוד מעט נדבר איך עושים את זה. כן, אבל לפי הרמב"ם זה מצוות לא תעשה, וככה גם הוא כותב באמת, מה שדיברנו לפני זה בהלכות מלכים, בסוף פרק ז', אז הוא כותב באמת שמי שנכנס בקשרי המלחמה, ישען על מקווה ישראל ומושיעו בעת צרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה. וישים נפשו בכפו, לא יחשוב לא באשתו ולא בבניו, וכל המתחיל לחשוב ולערער במלחמה ומבהיל עצמו, עובר בלא תעשה. גם פה הרמב"ם חוזר על זה, שבן אדם עובר בלא תעשה. עכשיו באמת נשאלת השאלה הזאת, קודם כל אני רק אתן איזושהי הערה, שזה מאוד נחמד, אני עדיין יושב בבית, אמנם הבנים שלי קיבלו צו, אבל אני, מה לעשות, כנראה כבר מבוגר בשביל הצבא. אז זה מאוד נחמד לשבת פה בבית ולדבר, אבל אלה דברים, צריך לדעת שכמו שיש הלכות כשרות ויש הלכות שבת, יש גם הלכות מלחמה. והדברים האלה מחייבים אותנו גם אז, וצריך לראות באמת מה התורה רוצה מאיתנו בסיטואציות כאלה. זאת אומרת, שבן אדם נקלע לכל מיני סיטואציות, זה אומר שיש לו פה הזדמנות לעבוד את השם בצורה אחרת. כלומר, אנחנו אמורים לעבוד את השם בכל סיטואציה, בכל מצב, בכל מקום. אז יש את עבודת השם הרגילה והשגרתית, ויש לפעמים שבן אדם, ופה אנחנו מדברים על עם שלם, שנזרק לאיזושהי מציאות באמת הזויה, והוא נדרש לעבוד את השם גם שם עם כל הקושי. אז צריך באמת להעמיק בדברים האלה וללמוד את הדברים האלה, כי באמת ההלכה זה מה שמייצב אותנו, זה מה שמחזיק אותנו.
אז לפי הרמב"ם זה לא תעשה, כן? ממש לא תעשה דאורייתא. עכשיו, נשאלת השאלה באמת, איך אפשר לצוות בן אדם לא לפחד? זה הרי לכאורה, אפשר להגיד דבר הכי אנושי שבן אדם מפחד. נכון, הרש"י שם אומר שהם היו הגויים שהיו באים פעם למלחמה, היו עושים הרבה רעש ודופקים עם החרבות. גם אז היה מלחמה פסיכולוגית. ובא וגם הרמב"ם ואומר, לא, אסור לך לפחד, לא תירא מהם, מי שמפחד עובר בלא תעשה. איך אפשר לדרוש מבן אדם לא לפחד? אנחנו יודעים שיש היום, אפילו הרפואה היום מכירה בזה שיש פגועי חרדה, מה שנקרא. זו שאלה מאוד מאוד לא פשוטה, כי הרמב"ם לא נכנס אליה, הרמב"ם אומר, זה לאו דאורייתא. השאלה היא מה זה אומר. אז אני קצת הסתכלתי פעם לפני כמה שנים, שגם אני נקלעתי לכל מיני סיטואציות כאלה, מדבר עוד על מלחמת לבנון השנייה, אז ראיתי שהאחרונים דנים בשאלה הזאת, וראיתי שני כיוונים שאני חושב שהם מאוד פרקטיים אלינו, ובעיקר למי שנמצא בקרב. תשובה אחת היא תשובה שמביא הציץ אליעזר. הציץ אליעזר, הרב אלעזר ולנברג, הוא נפטר לפני בערך 10 שנים, והוא שאלו אותו, חובש קרבי, שחובש קרבי שאל אותו שאלה הלכתית, האם הוא צריך לסכן את עצמו בשביל להציל חייל פצוע? שהוא יודע, כן? הוא יודע שאם הוא יצא מהמחבוא שלו וילך להציל, יש סיכוי גדול שגם הוא ייהרג. ואתם יודעים, יש סוגיה מפורסמת שמופיעה בגמרא, של שני אנשים שהולכים במדבר ויש רק מימייה אחת של מים, וההלכה היא חייך קודמים. אתה צריך קודם כל לדאוג לעצמך. אז לכאורה פה אומר החובש, אם אני יודע שהסיכויים שלי לצאת מסכנים את חיי, לכאורה אני לא צריך לעשות את זה. והוא כותב תשובה מאוד חשובה, אני חושב שכל חייל צריך לקרוא אותה. והוא ממש מציב פה יסודות מאוד חשובים, והוא בונה אותם על הרמב"ם. והוא באמת טוען שבזמן מלחמה אין מצב כזה של חייך קודמים. חייל ברגע שהוא נכנס למלחמה, וזה בדיוק, הוא מדייק את זה מהרמב"ם, שהרמב"ם אומר שאסור לבן אדם לפחד, אלא הוא צריך להעמיד עצמו, שהוא יודע שהוא עושה עכשיו את מלחמתו של הקדוש ברוך הוא, ועל ייחודו של השם הוא נלחם. אז זה לא מלחמה אישית שלך, זה כבר לא חשבונות של חייך קודמים או לא חייך קודמים, אתה חלק מהעניין. והוא טוען שכשהרמב"ם אומר, לא יפחד ולא יחשוב באשתו ובבניו, אז הציץ אליעזר טוען, זה לא, מה זה לא לפחד? טבעי שבן אדם מפחד, אבל שזה לא ימנע ממנו לסכן את עצמו. כלומר, אתה יכול בפנים באופן טבעי לפחד, אתה לא עובר עליו דאורייתא. מתי אתה עובר עליו דאורייתא? כשהפחד משתק אותך, כשהפחד גורם לך לשמור על החיים שלך יותר מהחיים של החברים שלך. זה כבר לאו דאורייתא, כי הוא אומר ככה אי אפשר לעשות מלחמה, אם כל אחד עושה את החשבונות של החיים שלו, בגלל שהוא מפחד אי אפשר לעשות מלחמה. אז זו תשובה ראשונה שהוא אומר, הוא באמת טוען שזה עניינים אחרים, שמלחמה, מלחמת ציבור, אין שום חשבונות של האני, האישי. וזה אני חושב באמת, אם ניקח קצת את התשובה הזאת, אני חושב שכולם מדברים על זה, שאחרי שהיה כל כך הרבה פלגנות ומחלוקות, ואולי אפילו לפעמים קצת שנאה בעם ישראל, ברגע שכל כך הרבה אנשים עכשיו באמת מוסרים את הנפש שלהם, מוסרים את החיים שלהם, את החיים שהם בנו, כל אחד יוצא למלחמה, והוא בנה בשתי ידיו חיים, חלק נשואים, יש להם אישה, ילדים, חלק מתכננים חיים קדימה, ופתאום אתה מוסר את כל החיים האהובים שלך, את כל החלומות שלך, את כל מה שאתה רוצה, אתה פשוט מוסר את הכל בשביל עם ישראל, זה תיקון עצום לכל הפירוד ולכל השנאה, כי פה בפועל רואים שאנשים פשוט מוחקים את האני שלהם, מוחקים את החלומות שלהם, את השאיפות שלהם, מוכנים למסור את החיים שלהם למען עם ישראל. וזה מה שהוא טוען, זה מה שהרמב"ם אומר שאסור לפחד. אסור לגמרי, לפחד לא כמו... כן, מה אתה אומר? מצטער שאני קוטע את הרב, אבל לגמרי אנחנו גם רואים, לצערי, שאתה קורא את השמות של כל הנרצחים, שאתה רואה מי מפקדים של חטיבה, מח"ט חטיבת הנחל ומפקד יחידה רב, ואנשים שכאילו ילדים, ואפילו אתה יכול להיות, אני לא נכדים אפילו, וקצינים ומפקדים, ואתה יכול לראות שהרבה יותר קצינים ומפקדים, לצערי הם קפצו ראשונים, הם נתנו את כל כולם, לא חשבו לשנייה, לא לילדים ולא למשפחה, והם סיפורי גבורה מפה ועד להודעה חדשה, ואנחנו עדיין לא יודעים כלום, ואני בטוח שיתברר לנו עד כמה סיפורי הגבורה האלה היו בלתי מובנים בכלל, שאנשים יצאו מהבתים שלהם עם אקדח, והבנתי גם עם סיפורים של אנשים שיצאו
עם ידיים, כאילו רק לנסות להגן כמה שיותר על המשפחה, על הקהילה שלהם במושבים, ונראה לי זה מראה, יש את הסיפור הידוע בא איזה בחור לרבי מלובביץ', ואומר לו ביום כיפור, אומר לו, מה זה, זה לא אמיתי, אנשים מגיעים ביום כיפור ומשחקים אותה, באים ומבקשים סליחה, אחרי שכל השנה הם באו והיו אנשים אחרים לגמרי. והרבי אמר לו, אני מקצר את זה, אמר לו, ביום כיפור, פה הבן אדם האמיתי מתגלה, כל השנה הוא מתחפש, לא ההפך. ונראה לי פה דווקא זה מראה שכל השנה עם ישראל מתחפש כביכול לעם מפולג, וגם פה אתה פתאום רואה שצריך, שיש צורך, רואים את עם ישראל האמיתי. ולא רק מי שבא בקצה הקרב ונותן את נפשו, גם מי שאתה יכול לראות בתל אביב, ראיתי סרטונים של אלפים של אנשים שאורזים אוכל בכיכר המדינה, איפה שכיכר המחלוקות הפך להיות כיכר האוכל לארוז לחיילים, ותנועות אחים ללוחמה שהם כביכול שמאלנים, הם אומרים עושים הכל בשביל החיילים שלנו ואורזים לחם. אתה רואה שפתאום פה מתגלה ה- האמת הפנימית של העם, וצריך לזכור את זה, וצריך לראות את זה, ולצערי זה קורה הרבה פעמים במצבים כאלה, אבל כמו שהרבי אמר על אותו בחור ליום כיפור, זה מראה מי אנחנו באמת, ככה אני רואה את זה, ושאנשים מוכנים באמת למסור את הנפש, וחשוב לי להגיד את העניין הזה של למסור את הנפש, זה גם בבית, כאילו, זה לא רק בשדה הקרב, כי הרבה פעמים אנחנו יכולים לחשוב שהם מוסרים נפש, ומי שבבית זה משהו קטן ככה שעלה לי לראש. ומפה אני יכול אולי לשאול את הרב, אנחנו כמו שאמרנו, אנחנו במערכה מאוד באמת קשה, מאוד מאתגרת, ויש הרבה, נדבר שנייה באמת על אלה שעכשיו נמצאים בקצה הקרב, ובאמת מגיע הפחד, ואמרת משהו שהוא מאוד חשוב נראה לי לדעת, כאילו הוא מאוד חשוב שכולם ידעו שהפחד הוא לא משהו רע, כי הרבה פעמים אנשים אומרים וואי אני מפחד, אז זה עוד יותר משתק אותך, כי אתה חושב שאתה מפחד, כי אתה חושב שהפחד הוא לא הגיוני. אבל הרב אומר שהפחד הוא הגיוני, השאלה אם הפחד משתק אותך, או דווקא הפחד יכול להביא אותך למצב שאתה יותר נותן, ויותר, כאילו רק נהיה יותר זהיר, נהיה יותר מקצועי. אז איך אנחנו, מה הרב יכול, איזה עצה הרב יכול לתת לכל החיילים, הקצינים, המילואימניקים שנמצאים שם בקרב, איך הם יכולים לקחת את הפחד הזה, ובאמת להפוך אותו למשהו מועיל, ולא למשהו שהוא מוריד אותך ומשתק אותך. כן, הפחד, שוב, פחד זה אינסטינקט אנושי ונורמלי במצבים כאלה, אבל שוב, הפחד מגיע בעיקר כשבן אדם חושב על עצמו, מה יהיה איתי, מה יקרה, אבל צריך באמת לחשוב על הציבור. אני עכשיו שליח ציבור, אני פה חייל, אני פה חלק מעם, ואני צריך לפחד על עם ישראל מה יהיה, על חילול השם שקורה, על זה צריך לפחד, ולהשתדל כמה שפחות לחשוב על האישי ועל האני. כמה שיותר להתקלל עם כולם, להיות עם כולם, לעשות חשבונות של כלל, כמה שיותר, זה מאוד מאוד מחזק. ושוב, הדברים הטבעיים שקורים, צריך להתפלל עליהם ולהתגבר עליהם, העיקר שזה לא ישתק אותם, נכון? אני רק אוקיי. רוצה אולי לסיום רק, אני יכול להגיד לכם שקראתי את זה בשמחת תורה עוד לפני שהגיעו השמועות של כל מה שקורה, אבל אני רק אשתף אתכם, כי אחרי זה כולם שואלים, דווקא שמחת תורה זה כאילו השיא של כל חודש תשרי, זה אמור להיות, איך חז"ל אמרו, זה כאילו הסעודה שהקדוש ברוך הוא עושה עם עם ישראל, זה כאילו המצב הכי גבוה, איך יכול להיות? אז את הדברים האלה אני קראתי עוד לפני הכל, יש קטע של השם משמואל, השם משמואל זה האדמו"ר מסוכות, שהוא כותב, מי ששם לב, מי שעוד זכה להקשיב לפרשת זאת הברכה, יש ביטוי של עם ישראל שהוא מאוד ייחודי, הוא מופיע רק בפרשת תאזינו פעם אחת ופעמיים בזאת הברכה, וזה נקרא ישורון. מה זה השם הזה ישורון? מאיפה נפל עלינו השם הזה? אז הוא מסביר, אני מאוד הופתעתי שהוא הסביר, הוא אומר שבעיקרון לעם ישראל קוראים ישראל, ישראל זה ישר אל, זה ישראל. הנון בא להראות על קטנות, תמיד כשאני אומר משהו קטן, אני מוסיף לו נון, כן, כמו גן, אז גן קטן זה גנון, בסדר? יש גג, אז יש גגון. הנון תמיד מפחיתה את זה, אומר כשכתוב ישורון, במקום שיהיה כתוב ישר אל, שזה ישראל, כתוב ישורון, זה אומר שעם ישראל נמצא במצב רע, במצב לא טוב, במצב לא ישר. שעל זה נאמר בפרשת תאזינו, וישמן ישורון ויבעט.
אבל בפרשת וזאת הברכה כתוב ישורון בהתאסף ראשי עם, ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם. אז הוא אומר, כשעם ישראל, גם כשהוא במצב הכי נמוך והכי שפל שלו, ואי אפשר בכלל לקרוא לו ישראל, קוראים לו ישורון, אם הוא מתאסף ביחד, והוא כולו ביחד, זה הכוח של עם ישראל. ככה הוא כותב, אני קראתי את זה לפני הכל. וואו, והוא וואו. כותב יותר מזה, הוא כותב שיש לנו 3 רגלים בשנה, פסח, שבועות וסוכות, אבל יש עוד רגל, שמיני עצרת נקרא רגל בפני עצמו, ככה חז"ל אמרו, לכן אנחנו מברכים בו שהחיינו. אז הוא אומר שבזוהר כתוב ששלושת הרגלים זה כנגד אברהם, יצחק ויעקב. פסח זה כנגד אברהם, שבועות זה יצחק, וסוכות זה יעקב. מה זה שמיני עצרת? זאת אומרת, שמיני עצרת זה החג של עם ישראל. אם עם ישראל כולם מאוחדים, יש להם כוח כמו האבות. ואם לא, אז אוי ואבוי. ככה הוא כותב. אז זה באמת, זה עוד קראתי לפני שהתחילו להגיע כל השמות וכל הדברים. אז באמת זה תיקון גדול, שאנחנו באמת פחות נחשוב, שכל אחד פחות יחשוב על עצמו, בין אם הוא במערכה ממש, בין אם הוא בבית, כמו שאמרת. לחשוב איך להתקלל עם עם ישראל, איך להתפלל על עם ישראל, וזה יהיה תיקון גדול בעזרת השם. גם הרב, בעזרת השם. מה שאלה האחרונה, הרב, שיש לי ככה לשאול אותך, שמאוד גם דיברנו על זה לפני ההקלטה, יש הרבה, אנחנו הרבה פעמים נוטים לשכוח את הנשים, הילדים, המשפחות שנשארות מאחורה, ולפעמים נדרש מהם להיות יותר חזקים מאשר מי שבקצה, מה שנקרא, כי אתה עם הילדים, אתה חושב, הרבה יותר קל לחשוב, כי אתה בבית ואין יותר מדי עשייה, כמו בן אדם שהוא כל היום בקצה הקרב, והוא בסוף, יש לו פחות זמן לחשוב. איזה עצה הרב יכול להגיד לכל המשפחות של הבוגרים, של התלמידים, של ההורים של התלמידים שהבנים שלהם נמצאים בקרב, אה, אפילו אתה יש לך 2 ילדים שנמצאים בקרב, איזה עצה אתה נותן אפילו לעצמך, לרב, לעצמו, איך אפשר באמת להיות במחשבות חיוביות, לחזק את אותם, יש לרב איזה עצה כלשהי לגבי זה? נכון, זה עבודה, אז כמו שאמרנו מקודם, כרגע זה עבודת השם שלנו. זה עבודת השם שלנו להתחזק, להבין שאנחנו חלק מעם ישראל. אנחנו זורקים את השיקולים האישיים שלנו, דואגים לכל עם ישראל. ברור שכל אחד באופן אישי דואג למשפחה שלו קודם כל. ואנשים שנשארו בבית בלי הבעלים, כן, באמצע החג פה היו כל מיני בעלים שהוקפצו ונשארו נשים צעירות לבד. זה מאוד לא פשוט, אבל צריך להתחזק, לדעת שאנחנו גוף אחד ואנחנו עם אחד, ובעזרת השם מתחזקים ביחד. בעזרת בעזרת השם השם. נקווה שמכל המצב הזה באמת יגלה אור גדול, שאנחנו אפילו לא יודעים להבין למה צריך כזה חושך לפני האור הזה. בעזרת השם. יש איזה משהו אחרון ששמעתי, אני זוכר שעמנואל מורנו, ההקלטה היחידה שהושמעה של עמנואל מורנו, זה היה בדיוק בתקופה של גוש קטיף, היה משבר מאוד גדול בעם, מחלוקות בעם, והוא בדיוק דיבר על העניין הזה, שיש כל מיני התמודדויות נגד משבר, והוא הביא את ההתמודדות הגבוהה ביותר, שאני אקצר גם, של רבי עקיבא, שהוא ראה את השועלים יוצאים מתוך בית המקדש, והוא צחק, ושאלו אותו למה הוא צוחק, הוא אמר אם הנבואה הזאת תתקיימה, אז תתקיים גם הנבואה של בית המקדש, שבית המקדש יקום. ואז הוא אמר שמשבר זה אותם אותיות של מבשר, של בשורה של משהו חדש, ודווקא מתוך המשבר אנחנו נמצאים כאן במשבר, צריך להגיד את זה, זה לא צריך גם לפחד להגיד את המילים האלה, אבל דווקא מתוך זה אני בטוח שיקום איזו בשורה הרבה יותר גבוהה, כמו שאמר, איזה אור גדול יותר, ובעזרת השם אני פה בצרפת, הרב בבית, בקרוב אני אחזור לארץ ואני אוכל להצטרף גם לכולם, אבל רוצים לחזק את כל הבוגרים שלנו, את כל החיילים, את כל התלמידים שנמצאים כרגע בבית, בין אם זה תלמידים שנה א' שהם כרגע בבתים והולכים ומתנדבים, בין אם זה המשפחות. חשוב כמו שהרב אמר, אם נקצר שנייה את זה בצורה מאוד פרקטית, קצת פחות לחשוב על עצמנו, לא בגלל שזה התרופה, ככל שנחשוב פחות על עצמנו, נצליח יותר להיות, אני לא יודע אם המילה שמחים זו המילה נכונה, אבל עם מורל גבוה ועם מוטיבציה, וזה חשוב. בין אם המשפחות בבית או החיילים בקצה, אז אנחנו מחזקים את כולם, ובעזרת השם שנצליח גם לנצח, צריך להגיד את זה, לנצח ולא לפחד לסיים את זה ולא להפסיק את זה לפני שאנחנו מנצחים. וזהו משהו אחרון שהרב רוצה לומר. לא, בעזרת השם, שנתחזק כולנו, אני רק יכול לסיים במשל שמביא המדרש, יש מדרש שמביא משל ואומר שעם ישראל
זה כמו מישהו שרצה לבנות איזה עיר באמצע הים, אז מה הוא עושה? הוא הביא ספינות, קשר את הספינות ביחד. אז זהו, התחיל לבנות, אבל הוא אומר, ברגע שהספינות יזוזו, אוי ואבוי, הכל יתמוטט. כל הזמן צריך לדאוג שהספינות יהיו קשורות, ככה הוא כותב. על זה אפשר לבנות, אם לא, זה רע מאוד. אז בעזרת השם נקווה שכולנו נתחזק כאיש אחד, כגוף אחד. אמן, אמן. בעזרת השם, נראה תודה, ישועות. תודה רבה הרב, ובעזרת השם אולי נצליח לעשות עוד איזה כמה חיזוקים כאלה שיהיה לבוגרים. תודה רבה הרב. יישר כוח, בשורות טובות.